אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני הולכת לביוטי סיטי ביחד עם בדודה שלי. כן, והולך להיות מאוד כיף. אני מקווה מאוד לפגוש כמה מכם. ועכשיו אני פשוט מתאפרת על... כן. Eyebrows on fleek. אוקיי, סיימתי לסלסל את השיער. סיימתי להתאפר ולעשות שיער ולהתלבש. ותקשיבו, אני מורחת לק כזה גרוע. טוב, רצתי עכשיו בטירוף כי הייתי בטוחה שאני עומדת לפספס את האוטובוס שלי. הנה הוא, אני רואה אותו ממש מתקרב. אוקיי, טוב, אז זהו, אני בתחנת אוטובוס למי ששואל. אז פגשתי עכשיו צופות מהממות שלי, שקוראים להן... ליזה ונועה. וכן, הייתן בביוטי סיטי כבר? כאילו נכנסתם? לא, זה פעם, כאילו נכנסתם, כן. אוקיי. אז אני פה עם צופות מהממות גם. שלום. איך היה לכן בינתיים? היה ממש כיף. איפה הייתן שהכי אהבתן? היה את התסוגה של היאנגיות. היה את התסוגה של היאנגיות? חבל שלא הייתי. אומייגאד, אני מסתכלת. היי! בלוג בתוך בלוג, תראו. מה קורה? אני ומאי נפגשנו פה. ממש בטעות, לא תכננו. אז מאי הולכת עכשיו? לאה, את נכנסת עכשיו. כן, נכון? אנחנו פה ונוסעות עכשיו לביוטי סיטי, היום יום שישי. אתמול גם הייתי, וכן, סיוון בא איתי, וגם יעל, וגם חברות שלה. זהו, אצלי יש... וזהו, תל אביב אוניברסיטה, מרכז הירידים, גני התערוכה הביוטי סיטי. בואו, עליתם... היי, אי אפשר לזהות אותי. אני אצלם אותך עוד שנייה. אני מוסתרת. תראו את יעל וסיוון, מה הן עושות? אני חייבת לצלם אותך. הן עושות ולוג עליי. ולוג עליי. ולוג עליי. אנחנו סקווד הולכות כמו הגענו לביוטי סיטי ועכשיו אנחנו פשוט הולכות על השטיח האדום. היי, אתה לא עושה OOTD לבלוג שלה, יש לה ערוץ בלוגים וגם עם מרקו ומיוש, היי. וכן, אנחנו פה מחכות למיטל שעוד מעט תגיע. הגיעו בנות מצטלמות איתנו, ממש חמודות. היי, תראו מי זאת. Here I am. Here you are. מעניין מתי מיטל תגיע. מעניין. אה, היא אמורה להביא אותם. עכשיו יש לך לק. הן מחרידות, אני... רבי הגיע, רבי הגיע, וכולן מתנפלות עליה. רבי! מיטל!
מתנפלים עליה. זאת מיטל, גבירותיי ורבותיי. מיטל מצלמת בלוג. אז עכשיו זה כזה בגובה של הכתף שלה. היי. אבל מיטל, אני גבה. אני לא יכולה מכן סלפי. היי בנות. היי. נועה, איזה סרטון את מאוד אוהבת? היא סיפרה לי שהיא ממש הרגישה שזה נכון, אתה היה לו טיפור. אז מגניב. הגענו לביוטי סיטי. יש פה לאקים ממש ענקיים. אני לא יודעת אם אתם רואים. אנחנו כל שנייה נאבדות אחת לשנייה. מתי? כן. צילמתי אותך בהפתעה. אוי, זה כאילו סונטין ממש. יש לי שאלה. תראו מה יש לנו פה, ימי ימי. לאן הגענו שהיוטיובריות אשכרה יושבות על המדרגות? מה זה? לאן הגענו? אנחנו עכשיו נתכונן לתמונה קבוצתית של כל הבנות, יהיה מגניב. כולם בפלאפונים? כבר לא. הנה, המצלמה נדלקה, אף אחד לא בפלאפון. זה תמונות כזה, זה מובן. אנחנו יוצאות מהביוטי סיטי, זהו נגמר. וכן, לא רואים אותך. כן, כי אני לא יכולה, זה קרוב מדי. בקיצור, היה ממש מדהים לפגוש אתכם. איפה קרין? הנה היא. קרין, בואי. היה ממש מדהים לפגוש אתכם. וסך הכל אירוע מצוין.